היי חברים, לי קוראים אמיר ואני מדריך טיולים בברלין, והסרטון הזה בא לתת לכם מספר טיפים והמלצות על מנת להמתיק את השהות שלכם כשתהיו כאן בברלין. אז קודם כל אני רוצה שתשכחו מכל מה ששמעתם על גרמניה. ברלין היא אולי העיר הכי פחות גרמנית בגרמניה. ברלין מאופיינת בזה שיש בה המון צעירים ואומנים ואיפסטרים שפשוט גילו את קסמה של העיר ופשוט קבעו בה את מקום מושבם. ואני תמיד אומר לתיירים שמטיילים איתי שברלין אולי היא לא העיר הכי יפה באירופה, אבל היא הכי מעניינת. כן. ההיסטוריה הייחודית שלה, עם שילוב של עצה תרבותי מטורף, עם אווירה ליברלית, מקנים לה פשוט את אחת הערים המרתקות והמטריפות שיש היום באירופה, כן? אז אני רוצה כבר עכשיו להתחיל בטיפ הראשון, זה טיפ דווקא דרך אגב, שאתם צריכים להסדיר אותו כבר מהארץ, ואני מדבר בעצם על ביקור או תאום ביקור ברייכסטאג. כן, הרייכסטאג זה בניין הפרלמנט הגרמני, מקום מושבם של הח"כים אם תרצו, ואליו צריך לתאם ביקור מראש. אני הייתי ממליץ לפחות חודש לפני שאתם יודעים שאתם מגיעים לברלין, פשוט להיכנס לאתר של ולתאם ביקור חודש מראש. ברייכסטאג ניתן לערוך סיור מודרך בפנים, בתוך הרייכסטאג, או פשוט רק להגיע לכיפה למעלה וליהנות מהנוף. אם אתם לא מצליחים להשיג תאום ברייכסטאג בגלל שכל העולם ואשתו נרשמים, ובגלל הכניסה היא בחינם, כן, שמעתם נכון, הגרמנים עדיין לא השכילו לקחת כסף, אפילו יורו אחד, והם היו פה מכסים את הגירעון של ברלין, אבל לא, הכניסה היא בחינם, וזה מה שיפה. אז אפשר לנסות ולתאם ביקור במסעדה ברייכסטאג, או בבית הקפה שלה, ואחרי שתסיימו לאכול את האפפלשטרודל, פשוט תוכלו לטייל בתוך הכיפה. לא לשכח שביום הביקור אתם תצטרכו להגיע לפחות חצי שעה מראש, הגרמנים מקפידים, למה יש גם מה שנקרא בדיקה ביטחונית, ולהצטייד בטופס הזה שתדפיסו אותו מראש בבית, וכמובן בדרכון שלכם. ללא דרכון לא תוכלו להיכנס. טיפ שני שהייתי רוצה היום לתת לכם גם, זה בעצם בימים יפים כמו היום למשל, כן? שהשמיים תכולים והנראות ממש ככה בהירה וטובה, אז אין כמו לראות את העיר ממעוף הציפור, כן? אז הרבה טועים, ואני מדבר על תת ועין, טועים לעשות, ובעצם מגיעים למגדל הטלוויזיה שנמצא באלכסנדר פלץ, משלמים 20 אירו, לא נורמליים, ועומדים שעה או שעה וחצי בתור, ואז עולים למעלה ועושים תמונה. אני גם רוצה לתת לכם טיפ הרבה יותר זול והרבה יותר טוב, יש לי אפילו 2 כאלה, להגיע לעמוד הניצחון, הזיגזוילה בברלין, כן? כיכר הכוכב, ושם צריך לעלות פשוט ולטפס למעלה 286 מדרגות. הכניסה לשם היא רק 3 אירו, והנוף, הנוף משהו. אבל אם אתם קצת מבוגרים או לא ספורטאים, יש עוד מקום עם מעלית שיקח אתכם עד למעלה, וזה בעצם נמצא במרכז פוצטמר פלץ, מול בניין הסוני סנטר, ולבניין שנמצא מול נקרא בניין הפנורמה, כן? או תצפית הפנורמה. אתם מגיעים לשם, עולה רק 7 אירו, עולים למעלה עם מעלית כמובן, ומכינים את האופציה של הפנורמה בסלולר, ופשוט תמונה מטרפת. טיפ נוסף שהייתי רוצה לדבר עליו, טיפ מספר 3, זה כסף, או כל מה שקשור בכסף כאן בברלין. אז קודם כל, הכסף בברלין הוא באירו, או ביורו, איך שאתם רוצים לקרוא לזה, ולא דולרים, לא דולרים, משה, אני מדבר אליך, לא דולרים, כן? בברלין, בגרמניה, משתמשים באירו, ביורו, ויותר מזה אפילו אני אגיד לכם, הגרמנים מאוד אוהבים מזומן, או כדברי המשורר, מאני מזומני, כן? אז אני הייתי ממליץ לכם לא להגיע לכאן עם כסף ישראלי ולנסות כאן להמיר את הכסף, למה העמלות בברלין הן יקרות מאוד. אני הייתי ממליץ לעשות את זה כבר בארץ. הארץ שלנו מלאה בצ'יינג'ים למיניהם, שהעמלה שלהם היא הרבה יותר זולה וקטנה, ולכן כדאי לעשות את זה כבר בארץ ולהצטייד במזומן וכך להגיע לברלין.
למה אני אומר את זה? למה יש הרבה בתי קפה ומסעדות, או בכלל מקומות, שלא מכבדים כרטיסי אשראי, או לא משתמשים בכרטיסי אשראי, ואז אתם יכולים במצב שהוא קצת לא נעים. אבל אם אתם לא רוצים להסתובב עם הרבה מזומן עליכם, מחשש לכל מיני קייסות או גנבות, וזה בסדר, ואני איתכם, אז עוד אופציה שכדאי לעשות בעצם זה להצטייד כן בכרטיס אשראי, ובכל הכספומטים הפזורים בעיר, פשוט כל פעם, במקרה הצורך, למשוך כסף, כן, למשוך כסף, ואז העמלה היא העמלה שהבנק שלכם בארץ קובע, ואז אתם מושכים בכל פעם כמה שאתם רק צריכים, ואין חשש, והכל בסדר. טיפ מספר 4 שאני רוצה לתת לכם, זה באמת בנושא הטיפים, אפרופו טיפים, כן? אז נהוג, קודם כל נצא מתוך נקודת הנחה שנהוג להשאיר שירות, טיפ לנותני השירות בברלין, נהגי מוניות, מלצרים, מדריכים, אבל לא כמו בארץ, פה לא נהוג לתת 10, 12, 15 או 20%, כאן בברלין בעצם נהוג לעגל כלפי מעלה. אני אתן דוגמה, ישבתם ואכלתם לכם נקניקייה, ויצא החשבון 12 אירו, לא נותנים עכשיו 20 אירו, 25 אירו, פשוט מעגלים טיפה למעלה, זה יוצא 15 אירו, 3 אירו טיפ, מדהים, כיף לא נורמלי. כן? יצא לכם 17 אירו ארוחה, אז מעגלים טיפה למעלה ו-20 אירו. אם יצא לכם 19 אירו, אל תהיו קמסונים, כן? לא, אלא תיתנו 22 אירו, כן? תהיו קצת ככה יותר לארג'ים. זה כמובן ויוצא מתוך נקודת הנחה שנהנתם במקום, כן? לא משאירים טיפ במקום שלא נהנתם. נהנתם, תפרגנו בכיף, כן? עוד דבר מאוד חשוב, טיפים פה לא משאירים על השולחן, כן? אלא טיפים, מה שנקרא, נותנים ביד למלצר. כשהמלצר מגיע ואומר לכם יצא 12 אירו, אתם יכולים לתת לו את הכסף שיש לכם ביד. אם יש לכם 20, שטר של 20 או שטר של 50, אתם נותנים לו ואומרים לו כבר את הכסף שאתם רוצים לתת לו עם תוספת הטיפ. יצא 12 אירו, ואתם יכולים לתת לו 15, אתם אומרים לו take please 15 אירו. הוא יודע שהוא כבר קיבל את ה3 אירו. טיפ נוסף שהייתי רוצה לתת לכם זה למשפחות, משפחות עם ילדים, ולא רק, בכלל כל מי שאוהב בעלי חיים. אני מאוד ממליץ לבקר בגן החיות בברלין, הצואולוג של גרטן ברלין. גן החיות בברלין זה אחד מהגנים הגדולים באירופה, ונחשב לגן העתיק ביותר בעולם. כן, כן, כן. גודלו 350 דונם של גן חיות, והחיות הראשונות נרכשו אי שם באוגוסט 1844, אז בגן החיות כאן שלנו בברלין יש יותר מ-20,000 חיות ויותר מ-1,700 מינים של חיות. ובנוסף לכל היופי הזה, יש גם בתוך הגן אקווריום. כלומר, אם לא הספיק לכם כל החיות, יש גם אקווריום. הגן פתוח בכל יום מ-9 בבוקר ועד 6:30 בערב, ואפשר באמת לבלות בו, יש מסעדה ויש אוכל, ובדרך כלל בימים היפים האלה, כמו עכשיו בקיץ, אז יש גם כל מיני אטרקציות לילדים, אם זה איפור ומשחקים, ויש שם מגלשות ומתקנים, באמת כיף לא נורמלי, ובינינו ככה קצת שקט מהילדים. הכניסה לגן למבוגרים עולה 16 אירו, כרטיס כניסה כולל האקווריום למבוגרים 22 אירו, לילדים מגיל 4 עד גיל 15 הכניסה היא 8 אירו, כולל הכניסה לאקווריום 11 אירו, לתלמידים, סטודנטים ונכים הכניסה לגן החיות זה 11 אירו, כולל האקווריום 16 אירו. אמיר בברלין מאוד ממליץ. טיפ נוסף שרציתי לדבר איתכם עליו זה סים מקומי, אינטרנט, כן? אז לפני כמה שנים יכולתי אני בעצמי לקנות לכם סים מקומי עם גלישה לאינטרנט, לעשות לכם אני בעצמי אקטיבציה, ובזה נגמר הסיפור. בשנתיים האחרונות משיקולי ביטחון החליטו שסים מקומי ניתן לרכוש רק עם תעודה מזהה, או במקרה שלכם התיירים דרכון. אז אני הייתי מציע כזה דבר, או שתבדקו בארץ איזו חבילת גלישה אתם יכולים לקבל, ואם המחיר לא בשמיים אז כדאי ושווה להגיע כבר עם סים, עם חבילה מהארץ, אבל אם לא, אז כאן בברלין, סים מקומי בברלין ניתן לרכוש בסופרים למיניהם, שזה אלדי, לידל, פני, קייזרס, אולריך וכיוצא בזה, או בבתי המרקחת, יש לנו פה את DM או רוזמן. המינוס, כלומר זה יחסית זול, אבל המינוס שלהם שהאקטיבציה
לשים צריכה להיות עליכם, והאקטיבציה היא מאוד מסורבלת ומאוד קשה, ואני פשוט לא ממליץ. אז אופציה שנייה, הרבה יותר ידידותית, זה בעצם לרכוש את הסים המקומי בחנויות האלקטרוניקה בברלין. יש 2 שהן מאוד מאוד גדולות ומוכרות, אחת נקראת סאטורן, והשנייה נקראת מדיאמרקט. אז מה שקורה בעצם, הולכים לשם, הם שוברים את הראש, הם עושים לכם אקטיבציה. רק טיפ חשוב בנושא הזה, לא לעזוב ולא לצאת מהחנות, לא לפני שאתם מוודאים שהאקטיבציה באמת עובדת. כלומר, אתם שולחים לי וואטסאפ, אני עונה לכם בסמיילי, ואז אתם יודעים שזה עובד. סים מקומי, בדרך כלל עם ג'יגה או 2 ג'יגה לגלישה, עולה בין 10 ל-15 אירו. ככל שרוצים ככה יותר ג'יגה, אז גם המחירים עולים. וטיפ אחרון חברים לסרטון של היום, זה קחו סיור. כן, כן, קחו סיור. ברלין היא עיר ענקית, ועיר שיש בה כל כך הרבה מה לראות, ולפעמים סיור יכול לעשות לכם סדר בבלגן. וזה גם, אני אגיד לכם את האמת, זה לא רק הסיור, זה לא רק אנחנו עוברים בין אתר לאתר ועושים וי. אתם תקבלו מעבר לאתרים מלא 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 המלצות לאטרקציות, למסעדות מיוחדות, למועדונים, לבתי קפה, לברים, למוזיאונים, להופעות, כן? שאת כל המידע הזה לא יכולתי לשים עכשיו כאן בסרטון, למה המלאכה רבה והזמן קצר. אז ייכנסו כבר עכשיו לאתר שלי, או חפשו אותי בגוגל, אני נקרא אמיר בברלין, ותזמינו לכם סיור. אנחנו עובדים כל יום, כל השבוע, בכל השנה. סיורים קבוצתיים, סיורים פרטיים, ברגל, ברכב, אפילו אם תרצו שק קמח, בסדר? אנחנו יוצאים כל בוקר ב-10 בבוקר מנקודת המפגש כאן בזואולוגי שרגרטן, ממש בכניסה לתחנת הרכבת של גן החיות. מחכים לכם בדוכן הקפה של סטארבקס, ונשמח לראותכם.